כן, חדשות היום הזה, חזרנו עם הצלילים, שיר העלייה, ההמנון של הפועל חדרה. אנחנו אומרים שלום לשלומי גבאי, עיתונאי חדרתי, אוהד הקבוצה וצלם הקבוצה, ויגאל אלחדד, שחקן עבר, וסמל חדרתי שצריך לומר, שריד לאותה חדרה שלפני 39 שנים. בוא נתחיל איתך, התרגשות קצת מהעלייה אמש, ליגת העל. הייתי במגרש. הייתה לי צמרמורת רעד בכל הגוף, בכל זאת היסטוריה, 39 שנה. אתה רואה את הקבוצה שגדלת בה, שהיית חלק ממנה, מגיעה שוב לליגת העל, לקדמת הבמה של הכדורגל הישראלי. יום שמח, אחד הימים השמחים בחיי, ושל כל מי שאוהד של הקבוצה. שלומי, אני מכיר אותך לא מעט זמן, יודע שאתה מלווה את הדרמה הזאת בלי הפסקה. איך אתמול, כשזה היה כמעט כן, כמעט לא, איך נשמת את ה-90 דקות הדרמטיות הללו? טוב, אז אני מודה שבאמת התרגשתי מאוד כבר תקופה ארוכה, ואני גם מודה שהביצועים שלי מבחינת הצילומים אתמול היו לא הכי טובים, כי מאוד התרגשתי, וזה טבעי. אז צילמתי פחות טוב, אבל שמחתי מאוד. היה קשה, היה מותח, אבל היה מתוק. אתה יודע להסביר איך קרה הנס הזה? זה לא ממש היה בתוכניות של הפועל חדרה לחזור לליגת העל. תוכנית הייתה להגיע ללאומית ולשרוד שם. איך זה קרה? אז נקללנו לעונה שהליגה, אפשר להגיד, הייתה די חלשה. המועדון הגדיר לתקוע יתד בליגה לאומית אחרי שהקבוצה עלתה, כן. אחרי 20 שנה מליגה א' לליגה לאומית. אם האוכל בא התיאבון, הקבוצה ראתה שהשד לא כזה נורא, הגדירו יעד להישאר בליגה, שינו יעד להיות בפלייאוף העליון, בפלייאוף העליון שוב קיבלו תיאבון, אמרו הולכים על כל הקופה, ועשו את זה בגדול. יגאל, חדרה עיר של כדורגל? חדרה עיר של כדורגל, חדרה יש לה הרבה שחקנים, במשך השנים שהקבוצה הייתה בליגות נמוכות ששיחקו בקבוצות אחרות בליגת העל. ואם תיקח את השחקנים האלה שמסתובבים בחוץ, okay. תחזיר אותם למועדון. וזה הכוונה, להחזיר אותם חזרה למועדון, לשחק עם הסמל של העיר, כי בברנז'ת הספורט כבר מסמנים את חדרה כמעין הפועל אקו של העונה הבאה, זאת שבטוח יורדת, זאת שתהפוך להיות שק החבטות של כל הליגה. אין ספק שכשמסתכלים על הקבוצות בליגת העל, הפועל חדרה אחת המועמדות לרדת, אבל זה גם מה שקרה בשנה בליגה הלאומית, סימנו אותנו כאחד המועמדות היורדות, ותראה לאן הגענו. אני חושב שעם הניהול ועם המאמן ועם צוות השחקנים, האוהדים וראש העיר, הפועל חדרה יכולה לשרוד את העונה הבאה בליגת העל, ואחרי זה השמיים הם הגבול. כן. שלומי, עוד מעט נחזור לחגיגות, אבל איפה משחקים בעונה הבאה? יש אצטדיון בחדרה שמתאים לליגת העל? בחדרה עדיין אין אצטדיון. יש תוכניות לבנות אצטדיון, זה ייקח משהו כמו 3 שנים לפחות. מתלבטים בין סמי עופר לבין נתניה. העדיפות היא לכל חדרתי כמובן, וגם למועדון זה בנתניה, רק שיש שם זהו, שלקחת קבוצה שהיא גם ככה כרגע צריכה להעיר את האוהדים שלה מחדש, כמה? 10,000, 13,000 אוהדים, אם מעירים את כל הרדומים, ולמשוך אותם לחיפה, זה חתיכת אירוע. תשמע, בשנות ה-70, שהקבוצה הייתה בשיא שלה, ובשנות ה-80 עם יגאל, שהוא לא ציינתם, אבל הוא מלך השערים של הפועל חדרה בכל הזמנים. כמה שערים? למעלה מ-100 שערים. וואה. כן. זה הכדורגל של פעם. עם שנת גלות בהפועל חיפה, עם שנתיים. זה אבא, אתה מזכיר כאלה. טוב, אז יגאל, אז בוא באמת, בוא ננסה לקחת את החגיגות ולתעל את זה. איך חדרה מצליחה למנף את המתנה הגדולה שהיא קיבלה על כרטיס לליגת העל, ובאמת, אני יודע שכדורגל זה משהו שיכול לשנות חיים, לשנות חינוך, לשנות שכונות, להביא את הילדים לספורט, איך עושים את זה? אני חושב שאם הפועל חדרה תפגע בבחירת הזרים שלה בליגת העל, זה יכול להיות המתכון להצליח, לייצב, לעשות קבוצה לגיטימית בליגת העל. וכל מה שאמרת שסובב את הכדורגל, שזה חינוך, תרבות, ספורט, להביא את הילדים למגרש, במקום שילכו להסתובב ולעשות דברים אחרים, אין ספק שאפשר למנף את זה ולהגיע למקומות שהעיר הזו באמת צריכה להיות ולשמוח ובאמת, איך אומרים, לעשות את זה בגדול. אם יורשה לי להוסיף הערת אגב, להביא את הסמלים למועדון, לנהל, לקדם, להרצות, להדריך, כי בסוף סמלים, בשביל זה אנחנו באים למגרשים, בגלל הסמל, לא ככה שלומי. זה היה השלט אתמול, בשביל הסמל, שלט שהאוהדים תלו. תראה, יגאל אמנם לא פעיל במועדון מבחינה תפקיד מקצועי, אבל אני יודע בוודאות שהוא מרחוק
דואג, ודואג מהרבה. תשתיות של נוער, ילדים.